אהבה שרבי יוחנן אהב את התורה הקדושה, עליו נאמר הפסוק, אם ייתן איש את כל הון בטוב, אהבה בוז יבוז או לא. רבי יוחנן אהב כל כך את התורה, שחכמים יכלו להעיד עליו, שעליו נאמר הפסוק, היה לו שדות, היה לו קרמים, כל מה שהיה לו הפקיר בשביל אהבת השם, בשביל אהבת התורה. אהבת התורה זה היה דבר עולם ומלוא בשביל רבי יוחנן. אנחנו נמצאים, החיים עוברים, פתאום, אז קנית עוד בית, קנית עוד נכס, עשית עוד משהו, יש לך עוד מיליון, עשית עוד משהו, אבל מה עם אהבת התורה? מתי שתמות מן העולם, מה יכתבו על הקבר שלך? היה לך 30 בתים, היה לך כך, עשית כך, זה לא יכתבו בקבר שלך. מה יכתבו על הקבר של האדם שהיה אוהב תורה, היה אוהב מצוות, וידוע שאסור להגיד יותר מדי על נפטר, ואסור להגיד פחות מדי על נפטר. צריך להגיד בדיוק, מה יגידו על האדם? היה אוהב תורה, רבי יוחנן זכה להיפטר מן העולם, ושחכמים העידו ואמרו עליו, עליו נאמר הפסוק, אם ייתן איש את כל הון בטוב, אהבה בוז יבוז או לא, על אהבה שאהב רבי יוחנן את התורה הקדושה. החיים הם חיים חולפים, החיים הם חיים עוברים. אם אדם אין לו את התורה הקדושה ואין לו דבקות ואין לו אחיזה בתורה הקדושה, אחד לימוד התורה, אחד אהבת התורה, אחד מסירות נפש על התורה, ומי שאין לו את זה, אין לו זכויות גם שיגנו עליו בחיים המסוכנים שאנחנו חיים היום. אנחנו חיים בזמן מסוכן ביותר, זמן שאין ביטחון לשום אדם בכלום. לא בבריאות, לא בחיים, לא בעבודה, לא בכלום. אין לשום אדם שום ביטחון בכלום. יש לאדם רק ביטחון, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. אם יש לאדם דבקות בשם, יש לו חיות. אם אין לו דבקות בשם, אין לו חיות, אין לו מציאות שיהיה חיות, אין לו מציאות של כלום אם הוא לא ידבק בשם. רק הדבקות בשם היא מה שמחיה את האדם. אדם שאין לו דבקות בקדוש ברוך הוא לא יכול להגיע לכלום, הוא לא יכול להשיג כלום, הוא לא יכול להגיע לשום מקום. רק דבקות בקדוש ברוך הוא בכל הכוח, זה מה שיכול לתת לאדם כוח לשרוד את הימים האלה.